שמח, סגול שנים רבות, נעימות וטובות. שבוע שעבר התחלנו לדבר בעניין סוכה גזולה. השאלה הפותחת הייתה, שבה נעסוק היום בעזרת השם בלי נדר, זה שאלה ששאל יהודי יקר כשבוע לפני ראש השנה, תשפ"ה, יש להם דייר שעבר דירה. והם בונים סוכות במבוא לבניין. יש שם שטח ריק, שם בונים את הסוכות. והדייר הזה עבר דירה, מכר את הדירה, ראובן מכר לשמעון. השאלה נשאלת, האם יכולים הדיירים האחרים שגרים בבניין להשתלט על השטח הזה שמכר, שהיה בחזקתו של ראובן לעניין בניית הסוכה, כך ששמעון הקונה לא יוכל לבנות שם כיוון שזה כבר נתפס על ידי השכנים, או שנאמר לא. יש מושג שנקרא בגמרא, מה מכר ראשון לשני כל זכות שתבוא לידו. מה זאת אומרת? ידוע שאדם שאין לו אפשרות לשלם כסף מזומן לבעל חוב או תשלום נזיקין, וכיוצא בזה גם כן, לא עלינו, לא עליכם, כתובת אישה, כן, שהוא חס שלום התגרש, או שהוא יורש של אביו שצריך לתת כתובה שאימו נשארה אלמנה, אז במקרה כזה זה מתחלק לשלושה חלקים. נזיקין גובים מעידית. בעל חוב גובה בבינונית. וכתובת אישה מזיבורית. מה מרחיבה כל אחד מה הסיבה, מה הטעם? נזיקין כי כתוב מיטב שדהו ומיטב כרמו ישלם, בעל חוב בבינוני כדי שלא תנעול דלת בפני לווין, אף על גב שמעיקר דין תורה דינו בזיבורית, וכתובת אישה דינה בזיבורית, למה כיוון שתם למיטב תנדו ולמיטב ארמנו, כלומר אישה רוצה להינשא ולכן לא אכפת לנו שתגבה מזיבורית. אבל רואים מכאן שזה מתחלק לשלושה חלקים, כמו שהסברנו עכשיו. עכשיו הבעל חוב הזה שהוא גם כן נזיק וגם כן יש עליו חוב שכתוב, יש לו שלוש שדות. נו, עכשיו שתיתי בבית, אורך תהיה. מה, אתה לא שותה מחוץ לסוכה? לא, אורך תהיה, תודה רבה. ועכשיו הוא מכר שדה של עידית, למשל, ועכשיו יבואו לגבות כולם מאיפה? מהבינונית והזיבורית. למה? הוא אומר, השארתי לכם מקום לגבות ממנו. כן? אז הפלגב שנזיקין דינו בעידית, הוא יכול להגיד לו, תשמע, השארתי לך שדה בן חורים, דהיינו, שדה שנמצאת אצל זה שהזיק אותך, תקווה ממנו. כן? אז כאשר הוא מוכר שדות שניתן לגבות מהם, כן? והוא לא מוכר אותם, דהיינו, הוא מכר במקום את העידית, הוא מכר את הבינונית ואת הזיבורית. למה? להגיד להם, תשמעו, הנחתי לכם מקום לגבות ממנו, אז גם אם הוא מוכר את זה למישהו אחר, לא יוכלו הנזיקין או הבעל חוב או הכתובת אישה לגבות ממנה. למה? כיוון שהוא אומר להם, כמו של הראשון שמכר לי היה את הזכות לומר הנחתי לכם מקום לגבות, כך גם אני אומר לכם הנחתי לכם מקום לגבות. זאת אומרת שיש זכויות בתוך העסקה שהם לא ממש בעסקה אלא הם נלוות לעסקה, שאנחנו אומרים על זה מה שגמרא בקמא אומרת, אמר רבא, מה מכר ראשון לשני כל זכות שתבוא לידו. זאת אומרת, כל זכויות הנלוות לעסקה הם גם כן בכלל מה שמחר המוכר לקונה. לפי זה, אם יש דירה לבעל הבית, ובעל הבית הזה החזיק כדבר נלווה לדירה, החזיק בשטח כדי לבנות סוכה, שטח משותף. אז לכאורה נאמר, מה מחר ראשון לשני, כל זכות שתבוא לידו. כמו שלראובן, הייתה זכות בניית סוכה בשטח המשותף, כך גם כן יהיה זכות בנייה בשטח המשותף גם לשמעון הקונה, או שנאמר לא, לא שייך, לא קשור. אז זה אנחנו רוצים להרחיב את העירייה בעניין הזה, בעזרת השם. אז קודם כל, כמו שהזכרנו בשיעור שעבר, דין של סוכה גזולה, קשה למצוא דוגמה של סוכה גזולה. למה? כמו שהגמרא אומרת, הלכה כחכמים, שאדם יוצא ידי חובה בסוכה שאולה, וקרקע אינה נגזלת, וכיוון שקרקע היה נגזלת ממילא חזר להיות, לא שייך סוכה גזולה.
אבל לעניין ברכה לא יוכל לברך. הזכרנו גם כן פסק של הרב אלישיב, אדם שמוציא מרפסת בלי רישיון מהרשויות, אי אפשר לברך בסוכה הזאת, לשב בסוכה. למה? כי כיוון שזה לא נעשה על פי דרך הדיירים שמוסכם, שעושים את זה על פי חוק בצורה מסודרת, והוא בא ומוציא, זה יכול להיות שהוא גורם צער לשכן שתחתיו, עושה צל, מאפיל החלון שלו, לכן כל כך יוצא בזה, לא יוכל לברך על זה, על הסוכה הזאת, לא יוכל לברך על זה לשב בסוכה. הרחבנו יותר פרטים בזה, כרגע אני רוצה לפגוע יותר בחלק של השאלה שפתחנו בה. האם נאמר שלשמעון הקונה יש את אותה זכות שהייתה לראובן המוכר לבנות סוכה בשטח המשותף במבוא לבניין או לא? אז בדבר הזה אנחנו צריכים להתעסק בשאלה של חזקה בחצר השותפים. אז קודם כל לעניין עצם הדין של מה מחר ראשון לשני, כל זכות שתבוא לידו שהזכרנו מקודם, יש מחלוקת בין זה קצת מוזר, אבל תוספות הראש משמע בדבריו שזה כפשוטו, שבאמת בתוך המחירה גלום גם הזכויות הנלוות, וזה גם נמכר לקונה. אבל החזון איש חולק בזה, והוא טוען שהזכויות הנלוות הללו הם קניין דברים, וכידוע קניין דברים אין בו ממש, לא הרבה קניין, כיוון שכן, אומר הרב, הוא מסביר פשט אחר בסוגיה, לא רוצה להיכנס לשם, לא לקחת את הזמן, מסביר פשט אחר בסוגיה של מה מחר ראשון לשני, כל זכות שתבוא לידו, זה לא כפשוטו. כי להסביר שזה כפשוטו, שהוא מחר לו את הזכויות הנלוות, אומר החזון איש, זה קניין דברים, קניין דברים אינו נקנה. עכשיו... גינה, לא אמרת גינה? מנהג המדינה, כן. יפה. השאלה היא האם יש פה קניין חזקה? חזקה, על מה חזקה? הוא כל שנה... אבל הוא אומר, שמע, אני החזקתי בזה. כמה שהחזקתי בזה... רגע, שנייה. אני שאני החזקתי, זה חזקה גמורה או לא? זה אנחנו רוצים לברר. קודם כל זה נלך לשורש. לפני שנגיע לשמעון הקונה, קודם כל נלך לשורש. האם ראובן המוכר, שהוא טוען שהוא החזיק, יש איזה תוקף? זאת אומרת, בוא נגיד ראובן לא מחר את הדירה. בא לוי, השכן, החליט, הפעם הוא חיתן את הילדים, מגיעים זוגות לסעודה של החג, הוא רוצה שיהיה מקום ברווח, הוא החליט לפלוש לאיפה שפעם שעברה בנה ראובן, והרחיב את הסוכה שלו. ראובן יכול להגיד לו, שמה, זה שלי? זוז מפה, מה פתאום אני כל שנה בונה פה? אין דבר כזה, למה? אבל הוא החזיק בזה, הוא כל שנה בונה, הוא כבר 20 שנה גר שם, בונה שם כל שנה. אז בסדר, אז מחר אתה החזקת. אז בוא נבסס את זה. יש לנו משנה, מסכת בבא בתרא דף נ"ז עמוד ב', אומרת המשנה. היה מעמיד בהמה בחצר, תנור, ריחיים וקיריים, הוא מגדל תרנגולים ונותן זבלו בחצר, אין לה חזקה. אבל, אומרת המשנה, עשה מחיצה לבהמתו גבוה 10 טפחים. אם לא אמרת לו אף פעם שזה מפריע לך, זה בבעיה. או, וכן לתנור, וכן לקיריים, וכן לריחיים, הכניס תרנגולים לתוך הבית ועשה מקום לזבלו עמוק 3 או גבוה 3, הרי זו חזקה. המשנה, לכאורה, סותרת את עצמה. בהתחלה, הרבה מעמיד בהמה בחצר, תנור, ריחיים וקיריים, אומרת המשנה, אינה חזקה. אבל עשה מחיצה לבהמתו, מה אומר? הרי זו חזקה. אז הגמרא שם דנה בזה, ובגמרא רב נחמן בשם רבא בר אבוה מעמיד את המשנה שמדובר בחצר השותפים. ולכן יש הבדל בין העמדת ריחיים לבין העמדת מחיצה. וכאן, בביאור הדברים, יש מחלוקת ראשונים איך להסביר מה נחלקו, מה מדובר במשנה. דעת הרי מגש, שכיוון שמדובר בחצר השותפים, אם אני בתור שותף מעמיד שם את האופניים שלי, אני בתור שותף שם שם את הריחיים, שם שם מתחנה לטחול שם משהו, או כמו שיש מצוי שהוא חותך שם רצפות בשביל העבודות שהוא עושה, כן? כיוון שזה חצר השותפים,
לא קפדה אהדדה, אינם מקפידים השותפים זה על זה, ולכן אין כאן חזקה, לא תוכל לטעון שמה, הפינה הזאת היא פינה שלי, אני תמיד שם שם את האופניים שלי, שם שם את הריחיים שלי, לא, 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 אין, לא תוכל לטעון טענת חזקה, למה? כיוון ששותפים לא מקפידים זה על זה לשימושים שונים. אמנם, אם הוא עמד שם, בפינה הזאת, והעמיד שם את האופניים, העמיד שם את הריחיים, העמיד שם את השימושים הקבועים שלו במשך 3 שנים, אז כאן, כיוון שעשה 3 שנים ויש לו על הטענה, הוא אומר, שמע, אנחנו סיכמנו שאתה מוותר לי על החלק הזה. בפני עדים אמרת לי, שמע, אתה אין בעיה, אתה עמוד בפינה, פה אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה והכל, אז יש לו חזקת ג' שנים וטענה, מועיל. אבל, אומר הרי מיגש, מה הדין כאשר בא השותף, מביא שם קירות גבס, מעמיד מחיצה באמצע, באמצע השטח המשותף. כאן אומר הרי מיגש, מיד לאלתר, הווה חזקה. למה? כי שותפים לא מקפידים ההדדה, לא מקפידים אחד על השני, כאשר אתה משתמש, אני משתמש, זה הדדי, ככה זה שותפים. אבל כשאתה בא וחותך מהשטח לעצמך, זה אין דרך השותפים, זה חלוקת השותפות, חלוקת השותפות, זה ודאי לא מועיל פה, לא נקרא מכילה. ולכן, אם בכל זאת הוא שתק, הדבר מעיד שהוא מחל לו, ואותו אחד שעשה את המחיצה, החזיק. לכן, במקרה של מחיצה, לאלתר וחזקה. וכך פסק השולחן ערוך בסימן קופמי בחושן משפט, סעיף ט"ו, בסעיף האחרון. היה מעמיד בהמה במקום מסוים בחצר חברו, או שהיה מגדל שם תרנגולים, או מעמיד שם תנור וקיריים וריחיים, או שנתן שם זבלו, בין שיעמיד שם מחיצה, בין שלא יעמיד מחיצה, אם נשתמש בדברים אלו, וכיוצא בהם ג' שנים, וטען על בעל החצר, ואמר, אתה נתת לי מקום זה או מחרתו לי, הרי זו חזקה. זה שיטת הרמב״ם. הרי מיגש סובב, כמו שאמרנו מקודם, תלוי בית מחיצה לבין עם השימושים. הרמב״ם סובר שיש הבדל, שאין הבדל, תמיד צריך שיהיה ג' שנים וטענה. דעת? לא דומה לסוכה שהרמב״ם תאר. למה? חבוד. כי הסוכה אין פה חזקה. למה, למה? כי אין פה רציפות של 3. שנייה, רגע. אומר הרמב״ם, והרמב״ם מביא קצת הריבש, הריבש סובר שאפילו היה לו חלק בחצר השותפות, אם הוא מקום שדרכם להקפיד בזה, או שעשו שאר דברים שדרך להקפידה ולא הקפידו, הווה חזקה למה שהחזיק. זאת אומרת, השולחן ערוך דיבר על מה? משעמיד, מעמיד במקום מסוים בחצר חברו. אבל אם זה חצר השותפים, אז כמו שאמרנו מקודם, יש הבדל בין מחיצה לבין תשמיש. בא הרמה ואומר, אפילו היה לו חלק בחצר השותפות, אם דרך להקפיד, אז מה הדין? הווה חזקה למה שהחזיק. תמיד החזקה באה בשווה אם יש הקפדה. זאת אומרת, אם אין הקפדה, אתה לא רק נשמע החזקתי. מה שאתה עושה פה, כי לא מתייחסים לזה, זה בסדר. אז זה לא נקרא שזה החזקת. אבל אם מקפידים על זה, ואתה בכל זאת עושה את זה קבוע, זה ראיה שזה שלי. כי אם באמת זה לא היה שלי, הרי זה דרך להקפיד. לא הייתם מטרים לי, לא הייתם שותקים לי, אז אם אלא החזקתי. זה תמיד זה בא ביחד. עכשיו, טוען ידידנו, רגע, סוכות, מתי זה? פעם בשנה, שבוע בשנה. איך שהיה חזקה? איזה אנשים באים, זה חזקה מפעיל 10 שנים הוא רוצה במקום. או, חורה. אני עכשיו באתי לדירה חדשה שם. אני רוצה לבנות לו כמה, לא, אני 10 שנים פה לפה. ומה זה 10 שנים? זה מקום ציבורי. כל מי שתופס ראשון, תופס. אז עכשיו בדיוק, אז זה אנחנו... אני בונה 10 שנים כבר. אז זה עכשיו, זה בדיוק הנושא של השיעור. אומר השולחן ערוך, קוף מם סעיף זין, כיצד היא החזקה שישתמש בו ויהנה ממנו ג' שנים מיום ליום. כל דבר כפי הנאתו ותשמישו. זאת אומרת, רצוף, שנה אחרי שנה, יום אחרי יום, חודש אחרי חודש, 3 שנים. כמו בסוכות. לא, לכאורה, שבוע בשנה, יפה מאוד. אז אני יכול לבנות את הסוכות. לכאורה? לכאורה. בוא, חכה, השיעור, אבל השיעור לא נגמר, רגע. אומר הרמה, מקומות של בית הכנסת, אם העדים העדים שישב עליה כל עת שנכנס לבית הכנסת, אף על פי שלפעמים שינה מקומו מחמת אבלות, לא עליכם, לא עלינו, או לא נכנס לבית הכנסת,
הלך לשבת במקום אחר וכי יוצא בזה. הווה חזקה. הועיל ועשה בחזקה כמנהג העולם. וכן, ונראה לי שכן ראוי להורות אף על פי שיש חולקים. מה כתוב פה? שאם יש לו מקום קבוע בבית הכנסת, אז יש שלו. אפילו שהוא לא היה רצוף. נכון. הנה, אומר פעם אחת היה לו אבלות, או פעם אחת לא נכנס לבית הכנסת. דברים כאלה זה לא רצוף. אפילו. מה זה לא רצוף אבל? אנחנו נתראה. הוא בא לשם פעם בשבוע. הנה חינמי, אז בואו נשאול את השאלה הזאת. האם זה נקרא... לא, רגע. מה הסיבה? מה הרמב"ם כותב? מה הסיבה שזה נקרא חזקה? הועיל ועשה בחזקה כמנהג העולם. זאת אומרת, מקום בבית הכנסת לא יושבים גם בלילה וגם באמצע סעודות שבת, הולכים לבית, הולכים לישון, אבל דרך של החזקה, שבזמן התפילות, הוא נמצא, זה המקום שלו, יפה. זאת אומרת, שאפילו שאין רציפות של ישיבת בעל המקום על המקום, כיוון שהוא עשה כדרך ההנהגה של הדבר, של השימוש שלו, זה נקרא חזקה. כיוצא בדבר בסוף הסימן, שם סעיף י' ד', חנויות של תגרים. חנות, יושנים בלילה בחנות? אדם נורמטיבי, סוף היום, סוגר את החנות, הולך הביתה. חנויות של תגרים כיוצא בזה, שאין דרים בהם אלא ביום, כיוון שדר בהם ג' שנים ביום, הרי זה חזקה. הגהה ויש אומרים, זה בעניין שהחזיק בהם שישה שנים, דבעינה, סליחה, זה פה טעות פה, דבעינה שהחזיק בהם שישה שנים ביום. טוב, זה נראה לי טעות, צריך להגיד שש שנים. כלמה? כלילה. צריך לך שלוש שנים, זה שש שנים רצוף. אנחנו נוריד ראשונים. מה הכרעת הרמה? שנייה, מה הכרעת הרמה? אומר הרמה, ויש מחלקים. ואם הייתה כבר חנות, סגי בחזקת ג' שנים, אבל אם היה כבר בית, והוא עשה ממנה חנות, צריך שיחזיק בה שישה שנים ביום. וכי סברה זו נראה לי להורות. מה כתוב בו ברמה? 30 שנה. אה? תכף נגיע לסוכה. אני רוצה ללמוד מפה את הדין של הסוכה. רק שנייה, רק בוא לסגור את הפינה. המבנה קיים, במקום. אבל החזקה שלו במבנה צריך, שהוא יהיה במבנה. המבנה שלו, שהיא במקום. איך היא שלו? אבל אם יש לו טאבו וקניין, הכל זה משהו אחר. אני מדבר על החנות, אני מעלה רבה שש שנים. הוא בנה את המבנה? אם הוא בנה זה משהו אחר. אני אומר, עכשיו זה מקום בנוי, והיה מישהו אחר לפני כן, עכשיו הוא מחזיק. עכשיו, מתי יחשב חזקה שזה יעבור לי כשזה יהיה שלו? אומר הרב, שיטה ראשונה, שש שנים, למה? הוא נצא לנו ביום, זה חצי מהזמן, צריך כפול שתיים, זה שש שנים. לעומת זאת, דעה שלי אומר הרמה, תלוי. אם זה כבר היה חנות, זאת אומרת, הוא ממשיך את המצב הקיים של חנות, רק הוא מעביר בעלות מהראשון לשני, די בזה שיעשה שם חזקה של שלוש שנים ביום. למה? בדיוק כמו הסברה שראינו כמו בדרך בית הכנסת. כי עד כמה שזה הרגילות וזה המנהג של החזקה בדבר הזה, זה הרגילות וזה החזקה. אם זה היה בית, והוא הופך את זה לחנות, אז הנה חינמי, אומר הרמה, צריך שש שנים, למה? כיוון שכעת אתה משנה מצב. אז פה אתה צריך לעשות חזקה מושלמת להפוך את זה למצב השני. אבל זה אותו מצב, רק שינוי בעלות, אתה עושה את זה כפי מנהג הדבר, כמו שראינו במקום בית הכנסת. לפי זה, חורה יש לשאול, סוכה, מה הדרך של שימוש בשטח המיועד לסוכה כל השנה? פעם בשנה. אז אם הוא מחזיק שם כמה שנים, עשר שנים, יפה, אז חורה, זה דרך השימוש. בשטח המשותף הוא לא יושב באמצע החורף תחת הגשם בסוכה. הוא יושב רק בשטח שתמש במתי, בסוכות. ולכן כיוון שכן, יש לו חזקה לתשמיש הסוכה. מה אתם אומרים? שנייה, לפני, אני אומר... יפה, אתה מדבר על חזקה יפה מאוד, אתה מדבר על חזקה של שימוש בשטח המשותף, זה חזקת השמישים. חזקת, פה אני מדבר על חזקת שותפים. אתה מדבר על קוף נון ג' חזקת השמישים, שאני משתמש בקורה שלך, יש לך קורה תמך, ואני משעין על זה קורות של הסוכה שלי. אז פה עם חברה בטינה ושתקת, אני החזקתי. יפה מאוד. אני מדבר על כל השטח. שטח הוא גם שלך, כמו שהוא שלי. אתה רואה לי שמרת העגלות שלך, גם אני שם חוצת העגלות שלי. למה, למה, למה אני עכשיו רוצה לטעון בחזקה? כי אני בסוכות, שם שם דפנות, ורק אני פה. אז לא יכלתי להגיד לך, ההוא לפני היה חילוני, לא אכפת לו.
לא, אני מדבר לך מכיר שהראשון היה שומר תורה ומצוות והשני. זה מה שקורה היום. אז לא בקורה, שאנחנו רוצים להרגע. רגע, אתה פה, רגע, שנייה, שנייה. תזכיר לי את השם של כבודו. איך השם של כבודו? יוסף. יוסף צדיק, תקשיב. אני עכשיו רוצה לברך את ההלכה. מה עושים? אנחנו נתייחס לתכף. קודם כל, אנחנו בבית המדרש ומבררים את הדברים מהשורש. האם יש מקום טענה של חזקה על המקום הזה או לא? לכאורה מה שלמדנו עכשיו, מקומות בית הכנסת או חנויות של תגרים, הוא לא נמצא שם ג' שנים רצוף, ואפילו האחים העדים החזיק בג' שנים, כי זה השימוש. אז אני אומר לכאורה לפי זה, השימוש בסוכה, שבוע בשנה, שבוע בשנה, זה חזקה. אז אני אומר לה, יבוא ראובן, מה אתה משתלט פה, מרחיב את הסוכה שלך לחשבוני? אני כבר 30 שנה פה, הוא עושה סוכה. הוא אומר, שמה, הוא לא יחזק את הרצוף. סליחה, לא צריך להזיק רצוף. זה דרך השימוש בשטח, שבוע בשנה לסוכות. מה אתם אומרים? יודעים שזה שיטה משותף, מה זאת אומרת? זה שיטה משותף. מי שרוצה, בונה סוכה. אז איפה שהייתי גם, כולם היו דתים, כולם היו בונים, היינו מסתדרים. עכשיו באתי למקום החדש, עברתי דירה, היו רובם חילונים, יש כמה בודדים, שטח לא גדול מדי, שאין הרבה סוכות אפשר לבנות, רק שלוש. עכשיו פה, ועכשיו אני נכנסתי רביעי, וקיבלתי, עברתי דירה, באתי לפה. נו. הלאה. אז הוא אומר, לא, אנחנו כבר 30 שנה, הרבה שנים הניחו בכל אחד יש לו את הפינה. לכאורה הוא צודק, לא? מה שמענו עכשיו, הוא צודק לכאורה. אה? אלה שהיו לפניי, שתקו, כי הם לא יכולים, אכפת להם שתנו. עכשיו לי כן אכפת. אני משלם בדיוק כמוך על השטח. אבל כבר החזיקו אבל. רגע, אבל מצב אחר. אותו בן אדם בנה בשטח הזה 10 שנים, בסדר? כן. עכשיו בא, במקום הדייר הקודם, בא דייר חדש. אז זו הייתה שאלה. זה יכול להתנגד? לא, הוא, כי כיוון שכבר הראשונים מחלו, הוא זוכנה על דעת המנהג. הוא קנה את הדירה עם השטח פה גם כן. אם הוא קנה את זה, זה משהו אחר, הוא קנה את זה שלו. קנה בטאבו וסודר הכל שלו, ברור. פה מדובר על שטח משותף, אין לאף אחד... שטח משותף. משותף בלבד. זאת אומרת, אין לאף אחד טענה יותר מהשני. כן, אבל כיוון, אז הוא נכנס על דעת המנהג. כמו למשל דוגמה, אדם שיודע שיש שם, למשל, יש פה הסכמת השותפים, כן? שדוגמה למשל, זאת דוגמה. אדם שיוצא נזק מהדירה שלו, על פי דין תורה היבש, כן? יוצא נזילה של מים. בי דין תורה היבש, אם הוא לא עושה פעולה בידיים, אלא זה נוזל מעצמו במילא, זה גרמה, על הניזק להחליק את עצמו. המזיק פתור. ככה אנחנו פוסקים היום? מה פתאום? למה? מנהג השותפים, על פי חוק הבתים המשותפים, שכל בעל נכס צריך לדאוג שלא יצא נזק מהנכס לשני. אז החוק הבתים המשותפים יצר מנהג. מנהג, אומר השולחן ערוך בארבע מקומות לפחות בחושן משפט, מנהג מבטל הלכה. יש למד בית סעיף י' רשת ת' סעיף ח', עוד כמה מקומות בחושן משפט, מנהג מבטל הלכה. למה? כי הסכמת השותפים היא על דעת כן. אז כמו שאני יכול לתת לך מתנה, אפילו שאני לא חייב לך, אני יכול לתת לך מתנה, ממון זה הסכמת בעל הממון. ממילא אם יש פה שותפים, הם משתתפים על דעת, כן? זה יוצר חיוב הדדי על פי המנהג. ממילא גם כן כאן. הוא בא לבניין הזה, בוא נו, מה זה הסוכות האלה? אי אפשר לעבור פה בסוכות, זה לא הולך ככה. לא מסכים, אני קניתי דירה בשביל פה שטח משותף, פנוי כל השנה. יכול להיות המתנה הזאת? לא, למה? כי הוא נכנה על דעת המנהג. יפה מאוד. אז יש תורה לפי זה, עד כמה שזה המנהג, אז מלא, יש פה חזקה לכאורה, הוא יחזיק כדרך החזקה. למה בכל זאת יש מקום לומר שזה לא חזקה? זה לא דומה למקומות בית הכנסת. שימו לב, יש חילוק יסודי פשוט. גם מקומות בית הכנסת, וגם חנויות התא של תגרים שהזכרנו בסעיף י' בשולחן ערוך שמה, שתיהם זה התשמיש הייעודי הברור והקבוע של הדבר הזה. זאת אומרת, חנויות של תגרים, זה מיועד לחנות של תגרים. מקומות של בית הכנסת, זה מיועד למקומות של בית הכנסת. זה השימוש היהודי של זה נועד. אז בלעים, זה השימוש היהודי. והחזקתי כדרך שאני מחזיק בדבר שזה תכלית השימוש שלו, זה חזקה.
לעומת זאת שטח משותף, זה המצב. התנגדתי ותעשו לי נכון. יפה. המטרה היהודית של השטח המשותף הוא שסוכות? לא. זה בשביל שנועיל הבניין, בשביל שיש שם עגלות, שיהיה מקום לעבור ברווח, וכן על זה הדרך. 1001 סיבות. זה לא מיועד לסוכות. במילה נמצא שיש כאן מקום לדון על סמך מה אנחנו היום באים ובונים מי שבונה בשטח המשותף. בשטח המשותף. הרי אמרנו מקודם, סוכה גזולה, אי אפשר לברך עליה. אז איך הוא מברך על הסוכה הזו? ישראל העם קדושים הם, והם רוצים שכולם יזכו במצוות סוכה, וכולנו יודעים את המצוקה של המיקום. וכיוון שכן, כולם מוחלים אחד לשני. נמצא אם כן, שזה שמכר את הדירה, הוא מכר את הדירה עם מה שמחלו לו. האם מה שראובן מכר דירה, עם זכות כזו שמחלו לו על אפשרות בניית סוכה שבוע בשנה, שש סוכות, האם ניתן להעביר אותה לקונה או לא? מנהג המקום שאתה, שבנית, אנחנו מוכנים לך. אז זהו, בשוט ציצל יעזר נשאל בשאלה הזאת בדיוק. מה הדין? האם הקונה מקבל את הזכות של המוכר? אז הוא הביא ראיה מעניינת מאוד, מלכות בית הכנסת. שולחן ערוך בסימן קופנון ג' לאור החיים, כותב שמי שיש לו תנאי עם הקהל שלא יוכל לבנות בית הכנסת, רק הוא וזרעו, אינו יכול למכור זכותו לאחר. נותן דוגמה. העירייה נותנת שטחים, זה נקרא שטחים ציבוריים, שטחים חומים זה נקרא, זה במפות של הטאבה, זה מיועד לבית הכנסת. מי זוכה בזה? יש עמותות יהודיות, עמותה מביאה חתימות של כך וכך אנשים של הציבור, קהילת כך וכך, של עדה פלונית ושל מקום פלוני, והם רוצים מקום שיהיה להם בית הכנסת משותף. לעמותה הזו מקבל את זכות הבנייה. מי זה העמותה? אז העמותה בדרך כלל מורכבת מיושב ראש העמותה ועוד 3-4 נציגים. בדרך כלל יושב ראש העמותה הוא שובר את הראש, להשיג את התקציבים, להשיג את האישורים, לרוץ, לבוא, ללכת ולחזור. ממילא הוא זה שקיבל את הזכות לבנות בית הכנסת. עכשיו, הוא אומר, תשמע, יש לו איזה ידיד קרוב, הוא רוצה לתת לו את הזכות לבנות את בית הכנסת. האם יכול לתת את הזכות הזאת למישהו אחר או לא? אומר השולחן ערוך, וזה ראשונים, זה מרדכי על הגמרא שם בבטרה, שאם יש לו תנאי עם הקהל שלא יוכל לבנות בית הכנסת, רק הוא וזרעו, הוא לא יכול למכור זכותו לאחר. אפילו למכור, זאת אומרת, זאת אומרת, זה ביזנס. שמע, אתה תבנה פה בית הכנסת, יותר משתלם לך, זה מקום יותר מרכזי. תיתן לי תמורת זה מקום אחר שהוא רוצה בשביל ילדה, זה מוסדות אחרים שיש לו או משהו כזה, הוא לא יכול למכור את הזכות הזאת. למה? מה הסיבה? אומר מרדכי, שלא השליטו הקהל על אותה מצווה, אלא לאותו איש ולזרעו, ולא למכור לאחרים. משהו אחר, פה הוא לא מוכר, אין לו ברירה. האם העמותה יכולה לעשות את זה? כן, פשוט, כי במקרה... הוא יהיה שולט על כל ה... כי במקרה הזה, העמותה הזאת לא יכולה לממש את הזכות שלה. אז הציבור נשאר בינתיים בלי בית הכנסת. זה משהו אחר. זאת אומרת, שמע, אני בא לעזור לכם, אופן טבעי, בעל המאה, בעל הדעה, מה לעשות? אז זהו, אז בגלל זה... פה מדובר שהוא עושה ביזנס, הוא רוצה למכור בשביל להרוויח דברים אחרים. זה, אין לך זכות. ולמה, מה הסיבה שהוא לא יכול לתת? ולמה, מה הסיבה שהוא לא יכול לתת את זה? אומר הרב, בגלל שהשליטו אותו הקהל דווקא לאותו איש. אבל לא למכור את זה לאחרים. לא למכור, אבל השליטו את זה בשבילו. להעביר את זה בלי כסף, בעלמה, אז אמרו, שמע,
תנו חתם מסורות. זה לא בשביל שתתנהל את איך שאתה רוצה. נעשה ישיבת ועדה, ועד של הקהילה, ונראה מי יקבל מישהו אחר. אתה, זה לא, אין לך בעלות הזה לעשות מה שאתה רוצה. שתבנה זה בשביל שתבנה בית הכנסת. אתה לא רוצה לבנות, אתה לא יכול. אז זהו, צריך להכנס את הקהילה, צריך לדעת שבא טובי העיר או משהו כזה, לבד, להחליט לבד, הוא לא יכול. מה הוא אומר? אני רוצה לדעת, האם דין שמסופר, זה אותו בעל בית שמסלול לקהל, האם הוא יכול להעביר את הדין הזה לספר? כאילו, זה עדיין של בעל בית. בפשטות לפי דברי הרב צל יעזר נראה, שזה עניין של זכות של מכילה ספציפית לאדם, לא לדירה. זאת אומרת, אדם קונה עם דירה עם מרפסת, מרפסת סוכה, בתוך הדירה יש מחסן, אבל המחסן לא בדירה, המחסן נמצא במקום אחר. אבל זה מסונף לדירה, זה אותו חוזה, זה אותו הסכם, זה אותה עסקה, זה אותו מחירה. מכרת הדירה, מכרת את המחסן. אבל פה זה לא קשור לנכס, זה קשור לאדם. דוגמה למשל, יש מעשה שמסופר עם חכם אחד שברך את תלמידו שיזכה בלוטו. בא תלמיד אחד, לקח את הכרטיס של הלוטו של אותו תלמיד, החליף את הכרטיס של הלוטו בכרטיס שלו. זאת אומרת, הרב בירך את ראובן, בא שמעון, שם את הכרטיס של שמעון בכיס החליפה של ראובן, לקח את הכרטיס לוטו של ראובן וקח אצלו. מי זכה בסוף? הכרטיס שהיה אצל ראובן. בא שמעון ואומר, זה הכרטיס שלי, יש לי ראיה שזה שלי, הוא מביא לו מספר סידורי וזה, זה שלי. באו לרב. אמר לו הרב, לא הכרטיס זוכה, האדם זוכה. אותו דבר גם כן כאן, לא הדירה זכתה בזכות בניית סוכה בשטח המשותף, האדם זכה. זאת אומרת, מחלו הדיירים לאדם. ממילא אומר, רצית אליעזר, אתה לא יכול להעביר את זה למישהו אחר. לפי זה גם השאלה של כבודו, זה גם כן מתאים מאוד. השליטו את הקהל, תראינו, מה זה השלטה הזאת? המכילה שמחלו לו, מחלו לפלוני, לא לאלמוני. אם כי מה שהוא העיר מקודם, אני בזה עדיין קצת מסופק. הרי אמרנו מקודם שמנהג מבטל הלכה בדיני ממונות, נכון? לכאורה לפי זה, אם אני יורד על דעת המנהג שלכל דירה בבניין הזה יש שטח בסוכה למטה, אז לכאורה יורד על דעת המנהג, אז מגיע לי כיורד על דעת המנהג שהמנהג הוא שכאשר יש לי דירה פה. אם הייתי גם בגאולה, באתי עכשיו פה לרחוב לאוליפסקי לשים פה דירה, אז יא חביבי, מה אתה קשור פה? יש פה אנשים פה שצריכים את המקום הזה. אני מבין. אבל אני גר פה בליפסקי ואני שם פה, אני קניתי פה את הדירה, אני אומר לה גם יש לי זכות פה כדרך כל השדיירים שבונים סוכה כאן. אבל מה צריך לשים לב? בוא ניקח בחשבון, מה קורה כאשר אין מספיק שטח לכל הדיירים? אז מלא, לא תוכל לומר שהמנהג שמגיע לי דירה, זה לא קשור למנהג. תכלס, כל הקודם זכה, זאת אומרת, אם היה פה, נגיד פה 10 מטר רבוע, כן? כל אחד מקבל שטח מתוך ה-10 מטר רבוע הזה, ל-60 דיירים, אין מקום מספיק סוכה כשרה לכולם, כל אחד בפני עצמו. אז מלא, על כוכך, שמי שכבר בנה, זה מכוח המכילה שמחלו לו, שמע, כבר בנית, לא נוציא אותך. אבל זה לא אומר שמחר, מחרתיים, עוד שנה, שנתיים, תרצה להרחיב את הסוכה שלך, אתה לא, או למנוע מאחרים לבנות סוכה, לא תוכל. למה? כי זה בנוי על המכילה. אם כי, כמו שהעיר מקודם ידידנו, מה קורה כאשר בשטח המשותף הוא בא ושם קורות עם, תחום לדיבלים האלה. הדיבלים האלה. סוג של פרגולה עשה. או, לא דווקא פרגולה, עשה איזשהו דבר שהוא מוכיח שהוא הולך להיות קבוע פה כל שנה בסוכה. אז פה חזרנו לדין של מחיצה. מה למדנו בתחילת השיעור? דעת הרי מיגש, כאשר עשה השותף מחיצה בחצר השותפים, לאלתר אבי חזקה. למה לא ג' שנים? אז באמת שם ככה, בלי קשר. יפה, יפה. אז הנתיבות המשפט כאן על המקום, שואל, מה ההבדל בסמן קופנון ג', קופנון ד', קופנון ה', אנחנו רואים, יש הרבה דברים שם שלאל תראה וחזקה. נקבל לתת דוגמה. לגבי חזקת נזיקין, הוא פתח שם את הדבר שגורם לו נזק, לאל תראה וחזקה. לעומת זאת, יש דוגמה אחרת, יש חזקת השמישים. הוציא זיז, מה זה זיז? בליטה של איזה מתלה על הקוטן שלו, וזה גורם לו שהוא בשביל זה צריך לעלות, ואז הוא מסתכל מה קורה בחצר חברו. בזמן חז"ל החצר היה משמשת לשימושים רבים, גם לשימושי צניעות. אם אתה מסתכל לי בתוך החצר,
אז מלא יש לי פה שטח מת, שאני לא יכול לעשות בו שום דבר, כיוון שאין לי את האפשרות לפרטיות פה. ובמלא נמצא שכאשר אתה שם פה זיז, אם לא מחית, אבי חזקה, כמה זמן? מחלוקת ראשונים. דעת הרשבם והראש, שרק לאחר ג' שנים אבי חזקה. כמו כל דיני חזקה שאנחנו מכירים בדיני חזקת קרקעות. דעת הרמב״ם, וכך פסק מרן, לאלתר אבי חזקה. למה לא מחליטה? מיד אבי חזקה. ולכן, הוא ציזיז, תולה שם משהו, והוא, לאלתר הזה, מחלוקת באחרונים, איך בדיוק על האלתר הזה, שהוא זמן שהבעל החצר קולט שיש פה משהו של מפגע, שמחר באחרותיים, עכשיו אני אין לי פה פרטיות, ובכל זאת שתקת, אבי חזקה מיד. אמרנו מקודם, אם זה דבר שדרך השותפים להקפיד אחד על השני ועשית, לאל תרע וחזקה. למה לא דיברת? לפי מה שדיברנו עכשיו יוצא, שהחזקה הזאת היא לא חזקה, היא רק בנויה על מחילה. הדרך למחול, זה דרך ארץ שכבר שנים הם נמצאים פה. קצת דרך ארץ, אבל קצת חזקה, בבית הדין תדחה את הטענה של חזקה. כי זה שטח, כי זה משותף, אה? עם מחילה של ציבור שבאותו בניין. ברור. אבל מה היא פשוט הרבה עם הסוכה? אז זה כבר דיברנו בשבוע שעבר. הרב הגיע. בשבוע שעבר דיברנו שהאחרונים דנים בזה לגבי חזקת הסוכות ברשות הרבים. אז האחרונים מביאים שכיוון שדרך בני ישראל למחול כדי שזכות המצד סוכה, זה מותר, אבל בתנאי שזה לא מפריע לרבים. דוגמה, אם אין מקום מעבר לעגלה מרווחת, ואז זה גורם שירדו לכביש או מסכן את הציבור, אסור לברך ברכת לשבת בסוכה בסוכה הזו. או שהוא עושה כל דבר שהוא גורם נזק לאחר, אז כמו שמדעו מה שהזכרנו מקודם, שם הרב אלישיב, הוציא מרפסת בלי רישיון, מאפיל על השכן, אומר הרב אלישיב, אסור לברך שם ברכת לשבת בסוכה. למה? כדי שהסוכה צריכה להיות בלי חשש גזל ובלי חשש הפרעה. הקדוש ברוך הוא יפרוס עלינו סוכת שלמה, סכול שנים רבות, ללמוד אותו. שאלה קצרה, בן אדם קנה כיסא בבית הכנסת. כן. עבר דירה. כן. אחרי כמה, הוא בא במידי פעם לבית הכנסת, הספציפי שקנה את המקום, קנה את הכיסא, בכיסא מלא. האם יכול עכשיו בן אדם יחשב שם, כי הוא ידע שהוא עבר דירה. האם יכול להגיד לו את זה? הקניין הוא על דעת הגבאים, זאת אומרת, הגבאים הם מעלי ההקדש, והקניין הוא על דעת מה שהם מחליטים. זאת אומרת, דוגמה למשל, הגבאים רבי מקומות בית הכנסת כותבו שם, שיש זכות לגבאים, כתוב, אבל על דעת מה נקנה המקום. וכיוון שכן זה מוגבל לפי תנאי המחירה שנחלט באותו בית כנסת. ודאי, זה יש, יש, ודאי, יש... דירה, איזה כבר לא שלו? כן, כן. תקום תהיו.